איפה אפשר למצוא בקיץ שפע של אבטיחים? כמובן, בבית תות. אלא מה תותים תמצאו שם? קייטנה יוצאת מן הכלל, וכמו שאביבה אומרת, הכי כיף זה להיות ילד בקיבוץ. ובינינו, חבר'ה, אתם שחזרתם אתמול מאיטליה, ואתם שממריאים היום לספרד, גם להיות מבוגר פה זה לא עונש כל כך גדול. יצירתיות ומגוון פעילויות וחוויות הם ההיילייט של הקייטנות בקיבוץ. פשוט אין דברים כאלה. והרי לכם קמצוץ ממה שתיעדנו, וזה רק בבית תות, כי אי אפשר הכל. הבטיח אדום טרי והסיסי, הפרי של הקיץ, הוא לא סתם פרי לאכילה. הוא ראוי לפסטיבל, וזה מה שעשו ילדי בית תות. ציירו, פיסלו, שיחקו וכמובן זללו במלוא הפה. ילד, ילד, תסתכל, מי זה אחד אתה נופל? אבטיח, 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 על מקל. זה מין אבטיח משוגע, בלי גרעינים ובלי קליפה. מי זה אחד אתה נופל? אבטיח, על מקל. אחד הביא מישהו שלד של בקר, ואז קפץ הרעיון אולי לחזור 30 מיליון שנה אחורה. לקחו קרטונים, בנו מערה, ציירו ציורי האדם הקדמון, יצאו לציד בלבוש המתאים. ובסוף חתמו בקירה שבושלה על אש ממש כמו פעם לפני מיליוני שנים. טעים? כן. בחום הקיץ הלועד, איך אפשר לדלג על שעשועי מים? גלישה, בריכה וגם בועות ענק. כל זה רק על קצה המזלג, שווה להיות קיבוצניק קטן, שווה גם שווה ומעורר קנאה.